אני בינתיים מכינה, הנה, אני בינתיים מכינה, לא עשינו פתיחה. אני בינתיים מכינה את ההלוויה של טאפו, היא סוסה, מישהי חכמה שמה לבה, אז שמנו מלא מים וטאפו טבעה, רגע אני אראה לכם, זה הערובה של טאפו, הייתה. הערובה של טאפו, שעכשיו היא 3 ערובות ביחד, אני לא יודעת איך זה הגיע. כי זה נשרף. כי מישהי... אוי, זה משחק, אוקיי? אוקיי, אבל תכף אני זאת ששמתי את המים. נכון. אבל יש סיבה לזה. את יכולת לכבות גם עם היד. לא, אין את זה. כן, יש את זה. לא, בטלפון. וואלה? כשאת מרביצה לאש לא קורה כלום? לא, אני יכולה אבל לשים בלוק. וואו. באמת זה היה יותר חכם, בגלל שלקח לך זמן להוציא מהאינבנטורי ואז... לא, היה לי מים באינבנטורי. היינו צריכות לעשות את זה יותר חכם. אוקיי, אז נעשה חוק עכשיו, אסור להכניס שום דבר דליק לרחבה. כן. יש לי לבה בעיה. אז הנה שולי, ואני בינתיים חבר. זה פוגע בו, פוגע. נו באמת. יונה. וואה, פוגע בו. תרנגולות. לא שמעתי, לא ראיתי גם. את לא שמעת אותה, וואי, כשהוא מת. אוקיי, אני אבוא אלייך, ואת תראי לי את זה. ואין הצופים. אוקיי, אז בואו נעשה עכשיו 2. אין כוח לצלוע אותו. אוקיי. את יכולה לשים אוקיי, אז הכל תשימו. איפה אני אגע? איך כיפי מערב חברים? שנייה. זה לא עובד, את ממש מרביצה לו גם. לא לראות. קליק ימני. וואלה. וואלה. קליק שמאלי זה מה שעושים. אוקיי, עכשיו תעשי את מה שעושים. פה. ותעזרי לי סוף סוף. אוקיי. אחרי זה אבל צריך לבנות את הקניון. אל תשתגעי אליי, עוד לא הגעתי. אני צריכה כל מערכות שאי אפשר להופיע. למה מופיע לי משהו על המסך? מה? מופיע לי איזשהו סימן על המסך. רגע. מה זה? האחרון. מישהו מת. האחרון. נראה לי פשוט היה להתחמה. לא, מה קרה? זה ההשתגרות. השתגעת אליי? את לא זוכרת? אבל למה זה הופיע רק עכשיו? לא יודעת. אוקיי, אני בינתיים... בקומה למעלה כבר טיפלתי. יופי, אבל לא בלב. עכשיו בוא נוציא את כל הסוסים שמתחננים שנוציא אותם. כן. בוא... אני בודקת בטאפו, אצל טאפו יש. אני בטיפשותי אמרתי טאפו, אבל מי שבסרטון הזה זה סוסי. טאפו כבר לא בחיים בגלל הדבר הזה, כי היא טבעה. הנה עכשיו בדיוק מראים את העורבה שלך. עוזר מאוד. אל תדאגי, אין לי מקום פה, זה מאחורה. ועתיק מאחורה. אולי תזרקי את כל הסטאק. אוקיי, עכשיו זה מה? עכשיו לשאר הסטאקים. אוקיי, סיימתי. עכשיו... אני אזרוק את זה עליו אחר כך. עליו לא בתוך הסוסים. אני אזרוק את זה בגיהנום. בריכת שחייה כולה. כן, למזלנו רק סוסה אחת מתה. שזה לא למזלנו, כי עדיף שאף אחד מהסוסים לא ימות. להגיד לך את האמת, הייתי שמחה אם סוס אחר האמת, היא הייתה סוסה מאוד חשובה. כן, תכלס. אבל מזל שרק היא מתה בכללי. בתור סוסה, לא בתור טאפו. למרות שאנחנו מכבדים אותה בתור טאפו. והנה... היא סוסה מאוד חשובה, לא היה לי אכפת עם סוס אחר האמת. אל תגידי את זה בסרטון. תחשבו שאת רעה. לא, היא פשוט הייתה סוסה אהובה.
אוקיי, בניתי את המקום שבו אנחנו מצטערים עליה ועצובים עליה. איפה הקבר של תפוח? שתגרי עליי. אבל אני מתקנת את החווה. לא אכפת לי. רוצה שאני מתקן את החווה או לא? אז אני באה לעזור לך ואז אני אראה לך. כי רק אני יודעת איפה אני הדברים. יודע מה, אני משתמש בספוג. גאונה! אל תשתמש בספוג, לא, תשתמש בדיימונד. נפלא, נכון. לספוג זה הרבה יותר טוב. תן לחפש ספונג' בוב. תנו לנו קופירייט. למה אתה נותן לנו קופירייט על ספונג'? לא. כי הוא מותג עולמי, הוא לא יוטיובר. הוא לא... חסכתי לעצמי שעת עריכה. יופי. לא אמר את... כן, גם היא חסכה לי שעת עריכה. אנחנו לא רוצים. כי אם אני עכשיו ארוך קצת, אני ארוך הכל. אני מכירה את עצמי. אין לנו כוח לערוך. אין לי כוח לערוך. נכון, היא עורכת. לא לברוח, סוסי. אני יודעת שבא לך לברוח, אבל לא לברוח. אשתו מתה. טפו אשתו? אוי. הם הולידו את חמסין. חמסין? לא, זה מאוד מהם. ואיפה חמסין? את חמסין הוצאתי, הוא שם. חמסין. מיני, גיא, צב, ואיפה חמסין? חמסין? הנה אתה, חמודי. הנה חמסין, לא, גם לא עוד שם. יכול להיות שהוא ברוגות למעלה, כי גם הוא התחתן, אני זוכר. כן, גם הוא התחתן. או שזה הוא בחוץ? יש אחד בחוץ, אין לו... כן, הוא למעלה. מצאתי. נראה לי. לא, יש פה עוד סוס עם מוקף שאין לו שם. והוא רץ מהר. הוא לא קופץ מהר, אבל הוא רץ מהר מאוד. כאילו, הכי גבוה שלו, הוא קופץ כזה... איך קוראים לזה? כן, זה הבן שלהם. אין לו שם. והוא יכול ללכת הצידה. איפה מיני? כן. איפה מיני? הנה צב, הנה גיא, הנה מיני. בוא ביל. ביל זה הסוס הכי איטי בחווה. תנסי לרחוב עליו, אוקיי? איפה הוא? אני על ביל. כן, תנסי לרחוב עליו. בילי, זה בילי. לא, זה ביל. כתוב בילי. ביל. בילי. כתוב בילי. רכבת עליו, ראית כמה הוא איטי? כן, וקוראים לו בילי. אני קוראת לו ביל. זה שם הקיצור שלו. אוקיי, אתה גם אתם מקום מיוחד של גיהנום לסוסי הגיהנום. כן. אני אכין אותו. לא, אבל יש להם כבר. פשוט החלטנו שאנחנו עושים לכל סוס עורבה משלו. לא? לא, אני אכין להם עורבה משלהם. כן. יש פה עורבה של משפחה שבקומה הכי למעלה שאין לה מקום. אז תעשה להם מקום. לא, שאין לה... התכוונתי להגיד שאין לה סוס. מה? יש עורבה הכי למעלה שאין לה סוסים, וזאת עורבה של קבוצה, של משפחה. כנראה זו אלו שאנחנו רוצים כדי להפוך לסוסה לאחד של כל סוס. אוי, אני מתארת סוס חסר שמות. אבל תעשה להם בקומה למעלה. לא, אני עושה להם עורבה משלהם. בקומה למעלה. לא, עורבה משלהם. בקומה למעלה. לא, עורבה משלהם זה עורבה משלהם. עורבה משלהם בקומה למעלה. לא, עורבה משלהם זה עורבה משלהם לגמרי. אוקיי, אני הולכת לעצב את המשרד, ולמה אין פה מים? המשרד. זו אני רוצה. מה עשית? ישראל מתייבשת. מלפני פעמיים, אבל לא ראיתם. מה? כן. אשכרה? וואי, זה קצה למלות את זה. אני חושבת גם אני משפטת את המשרד מתישהו.
אני אשפט אותו עכשיו. אוקיי, כמה סוסי סקלטון יש לנו? 4. סוס מהגיהנום שהוא בצבע ירוק. נפגע מברק איכשהו, ושזה נדיר. ועכשיו יש לנו 4 סוסי גיהנום. שאני לא יודעת שהדבר הזה אמיתי. הנה, תסתכלו עליהם, איזה יפים הם. וואי, זה סוס רוח תכלס. זה רוח סוס. לא, זה אשכרה רוח סוס. והם כאלה חמודים ולא צריך לשים להם מוקף. לא שאתה רואה בהם. מה? לא שאתה רואה בהם. כן. אבל כולם באותה מהירות ולא מהירות טובה כל כך. אני סימנתי איפה רובה של כל אחד. אוקיי. תודה. מי אתה? תפוחי צריך שם. למה תפוחי צריך שם? על הערובה. כן. כן. השם שלו נשרף. שם שלו השם נפרד. שלו נשרף. שם שלו נפרד. השם שלו נשרף. בוא נפסיק להגיד השם שלו נפרד. למה זה כיף? אני יודעת, אבל אולי זה לא כיף לצופים, שכנראה אף אחד לא יצפה בזה בחיים. נכון. זה כן, נהפוך למפורסמות ואנשים יסתכלו בסרטונים פעם. לא, תקלו בטח בסרטונים החדשים של או של לא יודעת, הדור של היום. ואנחנו לא הדור של היום? אני מבטיחה לך שהאלה כבר ב-2018 נולדו הם עכשיו בכיתה א'. האלה שנולדו ב-2018 עכשיו בכיתה א', ככה אתם מרגישים סתימים, נכון? אלא אם כן אתם האלה שנולדתם ב-2018. וואי, כתבתי תפוחי במקום חטפוי. וואי, זה שם תפוחי, זה טוב. יש לנו חטפוי. אבל תפוחי הוא סוס משהו. נכון, אין לנו סוס תפוחי. יש לנו סוס תפוחי. יש לנו חטפוי. לא, יש לנו תפוחי. איפה? זוכרת את תפוחי? נעלם. פה, הנה פה. הנה גם. מה? הנה חת. הנה בא. הנה סוס שאין לו שם, וקוראים לו בה באמת. ולא קוראים בה. יש פה מישהו שאין לו עורבה. יש פה עורבה ריקה, לא יודעת למה. כנראה נשרף השם. לא, עורבה ריקה. כנראה נשרף השם. לא, יש 2 עורבות שיש להם את השם בה. נוני. יש פה את נוני, יש פה את טל. יש פה את מיני, בוגד ופו. למה יש 2 עורבות של פו? מה קורה פה? כנראה זו עורבה הראשונה שלו עד שהוא התחתן עם בוגד. בוגדי זה הבן. יש פה סוס שקוראים לו בן. סוסה שקוראים לה מאמה. את נשמעת צרודה יותר מתמיד. לא שמעתי את זה כל כך הרבה פעמים צרודה. נכון. זמר, ואני גם לא רציתי. סרט, לך, רון, א' ב' ג' ד', דידי, ניקי, פרפר, מם ועוד מם שיצאנו אותו מהערובה שלו לבינתיים, עוד מטריקים. זו בדיחה פרטית. כן, סוסי, אחי, גמל. אחי, לא. קראנו לאחד מהגמלים סוס, אז קראנו לסוס גמל. מי, רום, וזהו, אין לנו סוס שקוראים לו תפוחי. אין לנו סוס, היה לנו סוס, פשוט אין לו ערובה לתפוחי. אז איפה הוא? הוא שם עם כל הסוסים חסרי ערובה. מוצב, מיני, גיא. הנה, מצאתי את מם ועוד מם. ויש פה עץ. אבל אני זוכרת ממש טוב שהיה לנו סוס בשם תפוחי, אנחנו קשרנו אותו לכאן כי לא היה מקום ואז שכחנו ממנו להרבה זמן. לא, אני כבר הכנתי לו. יש פה סוס שאין לו שם, מם ועוד מם, צו. לא, יש לנו את טפו, ויש לנו את חטפוי. יש לנו פה עוד מיני כנראה, כן. גיא, ואחרון גם אין לו שם. הנה, אבל אני די זוכרת, בילי, ויש לנו עוד סוס שאין לו שם. אני די זוכרת כאן. נכון, בטעות לחצתי עליו עם שם אחר ואז לא היה לי כוח לשנות את זה. יופי! עכשיו, למי אין שם? למי יש 2 שמות? למי יש 2 שמות? אחד מהסוסים הכי חדשים שם. איך קוראים? איך קראו לו? א' ב' ג' ד'. א' ב' ג' ד' אין אותו כפול. לא, בגלל שבטעות לחצתי עליו עם שם אחר שתכננתי לסוס אחר. אבל מה עם תפוחי? תפוחי, או עכשיו א' ב' ג' ד'. תפוחי! מעניין לו מי יענה לי. א' ב' ג' ד' הוא עדיין לא עונה לי. מוזר מאוד למה. בילי, גיא, רגע. א' ב' ג' ד' בכלל בעורבה שלו. בקומה 3. כן. חתיכת בא. כדאי לך שאת לא שוברת את הערובה הזאת, השקעתי במיליון שנה. של מי? אבל למה לא בקומה למעלה? למה כן, הם צריכים... מה אם ירצה עוד סוסים? אז יהיה להם כאן את ערובת סוסי הנדר. הוא מושלם. וגם לה יש 2 קומות? אם נרצה עוד סוסי נדר. ונצטרך גם להם שמות. פאק.
אני אתחיל לעבוד על זה. א' ב' ג' ד'. א' ב' ג' ד'. סתם אחד כי רציתי אחד א' ושני ב', לא באמת היה לי מה לכתוב, אז חשבתי על א' ב' ואני לא באמת יודעת את כל הא' ב'. גם אני לא. אני לא מבינה אנשים שמצליחים לזכור את זה. מי אתם? בכיתה א' למדנו. בכיתה א' למדנו וגם אז לא זכרתי את זה באמת בעל פה. נכון, פשוט שרתי עם המילים. א' ב' ג' ד' ה' ו' ח' ט' י' כ' ל' ר' ש' ת' ריש קוף. ר' ק' ת' ל' ש' ת' זהו. נגמר השיר. שרה עם מאוד צווחני שהצמדה טוב. כן, היה שמעת כמו פילטר. מי ששם את זה שהוא ככה. יש לך פילטר? יש פילטרים ביוטיוב? לא. זה פשוט... צריך גם לצנזר שמות של חברה, אתה יודע. אני רוצה לשלט לעשות ביי. חזרתי. וואי, שכחתי לגמרי. נזכרתי להביא שלי ביצה של תרנגולים פה. כי התפרצתי לשים תרנגולים לאוכל. לא נראה לי לכם תמיד אנשים פה. 20 דקות, עוד שנייה. עוד ממש כמה שניות. 21. 21. אז זה כמו השיר. איפה שני את הסרטונים שלה? אוקיי, ביי. זה שיר? לא להגיד את השם. התחלתי מחדש. לא התחלתי מחדש, התחלתי לצלם. לא, זה לא ש... זה שיר כזה שמדבר על ילד שהילד שלו טיפש ויש לו IQ 21. ואנחנו מטמטמים אנשים כבר 21 דקות. רפרנס. רפרנס, בלי הרפרנס. עכשיו אני כאילו רפרנסים יאמרו של רפרנס. תכתבו אם אתם יודעים את השיר. אני לא. היא לא. אני יודעת. הצופים בבית לא. רוצים דאונלוד. לא באמת רוצים דאונלוד. אני אגיד שצריכים דאונלוד. אנחנו באמת אני חושבת שאני יודעת למה אמרת שהלייקים על פרטי. כי חשבת שפשוט לא היה לייקים, אז זה אמר שזה פרטי. אז זה אמר שפשוט אין עדיין לייקים. לא נותנת לעצמך לייקים? לא. את עושה את זה? אפילו עושה את זה. לא. כן. ואת מתכוונת ליוצר מיינקראפט הישן, נכון? לא. אז מיהו? מי זה מיהו? אז זה מסכים של החתול. לא יוטיובר ישן. יוטיובר חדש? כאילו הייתי בזמן, אבל עכשיו הוא יותר מחדש את התוכן. זה לא ווף ווף. אז זה... כחול. מוצרים, כן. הנה עכשיו יהיה בדיחה פרטית שלנו חדשה. יש לנו אלפי בדיחות פרטיות שאנחנו ממציאים כל שבוע. יש לנו מפגש כזה, ישיבה עם קפה בניירות. מה יהיה הבדיחה הפרטית הבאה? כמובן שאני צוחקת. זה כאילו המפגש את לא שתת התה, אתה אוכלת ביסקוויטים. אני אפילו לא מבין ביסקוויטים, זה לא טעים, די. את אכלת כמה פעמים ביסקוויטים. אבל זה לא כזה טעים. אני שכחתי את זה כי אני אוהבת את החמוצים, אבל... אני אוהבת את החמוצים. לא, אבל חמוציות זה לא רפרנס, כי מלא חברות שעושות את זה. כן, אבל פתאום מוצרים שמו אותם בסרטון שלו. מה זה מוצרים? זה קיים? לא, איכשהו לא נתנו את זה כדי לא לקבל תמידון. פתאום מוצרים שמו אותם, בא סרטון שלו, ואומר שקראנו מוצרים, ואז הולכים להיות לנו בוזים בשפע. אוי, כמה ראשים יש פה. אמרת את זה בדיוק בזמן ש... לא, אני מדברת על השואלים. הם אוכלים קצת לתגלות. מה מקרר עשה? הוא עשה רק בדיוק כשאמרת כמה ראשים יש פה. לא, אני התכוונתי לתרנגולות. לא, הם לא. נכון. שקרנית. אני לא שקרנית, אני פשוט רוצה שיהיה לנו ספונסר. אוקיי, יהיה לנו עוד 20 שנה. כי אני אפילו לא יודעת איך עושים את זה. משלמים לאנשים. לא, אני לא יודעת איך אני אקבל את הספונסר כי אין לי אינסטגרם. נותנים ספונסרים באינסטגרם אם את לא יודעת. גם ביוטיוב. לא, אבל ביוטיוב אין לו איך להגיד את זה בפרטי. כן, אם הוא רואה את זה, אז הוא אומר, וואו, חשבתי, ואז הוא פונה אליך ופה. אין פרטי ביוטיוב, זה הבעיה. דרך אני לא יודעת איך עושים את זה, כי לא לכל היוטיוברים בעולם יש אינסטגרם ויש להם הרבה ספונסרים. לא, לכולם יש באינסטגרם, גם אם הם לא מעלים, הם עולים שם להודעות. אז אין לי תרוץ טוב. תאמין לי.
גם למוצרים, עכשיו אני ממש מדברת. גם למוצרים, גם להב, גם למיהו. וואי, סליחה אם אתם לא מבינים. החדשים ביוטיוב ובמיינקראפט, סליחה שאתם אולי לא מבינים על מי אני מדברת. מוצרים אתם מבינים? כחול, מוצרים, רמזים יותר מדי ברורים, אבל לא אמרתי את השם. זה טוב לקבל בוזים בשפע, את רוצה בוזים בשפע? לא, אבל אתם מבינים שאסור לנו לקבל, אנחנו לא רוצים לקבל, לא יודעת איך קוראים לזה, שכחתי. קיצר, אסור לנו להגיד את השם. אז קיצר, גם לוואף וואף, גם למיהו, גם ליוטיוברים אחרים, לא, וואי, לשני אחרים שאמרתי שם. בגלל שדיברתי על הבוזים בשפע, יש סוס בשם בוזים. בוזים? אז תעשי סוס שקוראים לו בוז. לא, אני אעשה גם הסוס שקוראים לו בשפע. אוקיי. יש גם את כל חברי הפרלמנטום שזה מותר לי להגיד, כי זה מילה אמיתית. וגם סגרו כבר את הסדרה הזאת. כן, בסדרה מותר להגיד. זה מילה באנגלית. זה אחד זה, אבל ראיתי מלא יוטיוברים ששמים את השם שלו. לא רק כאלה שמשתתפים ויכולים. כל מי ש... לא, בשפע זה נראה כמו בשפה. זה נקרא לסוס הזה שעמום. תקראי לי לאחד מהסוסים שפה. שפה. אבל לא אומרים איזה שפה, אומרים איזה שפה. לא יודע למה שפה נותן לי וייבים של אריה. שפה. שפה, אוקיי. שפה או אריה או כלב גדול. דרך אגב, אם מישהו שעושה את הזה לשפה עברית, אתם יכולים להגיד לי למה יש כל כך הרבה בן דודים שמדוד רדרוד, אני לא מבינה באיזה כלום. על מי את מדברת? אם יש פה מישהו מהשפה, אלה הם שכותבים מילים חדשות בשפה העברית. כן. אז? הם שמעו כבר מה. אני לא. מה, אתם יודעים? איך קוראים להם? מותר לי להגיד כי זו חברה מספיק גדולה והיא מייצגת את המדינה שלנו, אז מותר לי. אני לא מבינה. היא כן. אין חברה יותר ממנה גדולה לנושא הזה, כי אם יש חברה יותר גדולה ממנה לנושא הזה באותו השפה, היא יכולה לקבל תביעה. האמת, שיש חברה שיותר מכירים, אבל שהיא לא של מילים. כלומר, היא המציאה מילה אחת. וזאת שטראוס. כן, ושטראוס גם מותר להגיד כי הם... הם חבל לא. רגע, לא, אסור. מותר, יש לכם אחלה שמילקי. שמילקי מותר להגיד. אסור להגיד מוצרי. מותר. לא. מותר להגיד מילקי. מותר להגיד מילקי וחלב. חלב מותר כי זה מוצר שיש לה הרבה חברות. וגבינה צהובה. לא יודעת. שטראוס, אתם יכולים להחזיר את הגבינה המלוכה שלכם, היא הייתה מעולה. יש דבר כזה? כן, היה להם גבינה מלוכה נמסה בפזע המדהים. אגב, את מדברת על הצדלים, נכון? מותר להגיד את השם הזה. כן. אבל זה לא באמת, זה סתם פשוט לפרסם את זה. כן, זה כמו פרסומת של כיסאות. כן. ואגב, טק טק, כי זה באמת אסור לי להגיד, כמו שאסור להגיד לי בטק טק יוטיוב. לא יודעת למה גם כבר אמרת יוטיוב. יוטיוב, לא, תכף יוטיוב אפשר להגיד ביוטיוב, אבל טק טק אסור להגיד ביוטיוב. בטק טק, האנשים שפרסמו את זה, פרסמו את זה גרוע. אנשים שביקשו מהם לפרסם את הצדדים, אני לא יודעת אם יחסמו אותי אם אני אומרת את זה ככה, אבל צדדים, כן, אני יודעת שלא אומרים ככה. צדדים. כן, אז אנשים שאמרו להם לפרסם את זה, פרסמו את זה גרוע. נכון. אלה בטיק טוק. אוקיי, יש לנו את פה שעמום, בוזים, רמי, בלק אאוט. אגב, יש לי רעיון. תקראי לאחד מהסוסים רמזי. מותר לי להגיד כי זה באמת שם אמיתי. נכון. יש לנו רמי, אז אח שלו יהיה רמזי. תוכלי לכתוב את זה בדרך, אני ניסיתי, קשה לי. ניסית? כן, למה יכול להיות שקוראים לו רמי? רעיון טוב דווקא. טוב, כמה אהובות חדשות אני צריכה לעשות? אוי, יש לי מלא. אני עושה את סוסי הגרם. רוצה עוד סוסי הגרם? לא. למה בכלל
הייתי עם סוס זומבי בתחילה? מה? למה בכלל הייתי עם סוס זומבי? הסתכלתי על סוס זומבי כי לא הבנתי למה יש לי סוס ירוק או מה זה. הוא בא מהגיהנום. ואז ראיתי אותו מקבל מכת ברק כשהייתי בהלם. שזה מאוד נדיר. כן, ואז הוא הופך ל4 סוסים. כן, אז יש לי שאלה. מוצרים, שאתה עשית סרטוני מיינקראפט, איך לא, למה לא היה לך 4 סוסי גיהנום? כי היה לך סוס אחד כזה, אז למה לא היה לך 4? טוב, אבל הוא שחק כנראה בג'אווה ולא בדדוק. כן. אגב, מוצרים היית הרבה יותר טוב פעם, סליחה, שלא היה לך מוצרים. לא, זה פשוט כן. דווקא די מגניב. נכון, אבל הוא שורד בטירוף. עדיין נשמע די מגניב. אני יודעת, זה באמת היה מגניב ומפחיד רצח. כל פעם שאנחנו מגיעים לסוף, מתנגשים בסוג של קיר. אין לי כוח לערוך, תתמודדו לבד. או כואב, לפעמים, אבל בסוף מתנגשים בקיר מתנפח ומתהפכים, וזה אחד מהמצחיקים, ומפחיד רצח. ספונסר שלנו הוא החברה של Make Yourself. שזה? שזו חברה שפתחתי בסטטוס. אני לוקחת גרביים שלכם ישנות ואני הופכת אותן לבובות ב5 שקל שאתה אימא ב8 שקל. אני גם מוכרת פסלים חמודי, אם תרצו. למה זה מסתכל עליך ככה? אם תרצו, אני לפעמים עושה איך קוראים לו? שעמום, אתה יצא למיטה שעמום. אז אם תרצו, איזו אגדה. תפנו אל המח, אל ה... חייבת להגיד? איזו אגדה. אל הספקית שלי, אל לעופרי. כן, היא הספקית שלי. כן, אנחנו מכירות אותה אישית. נכון, היא הספקית שלי, אז תפנו אליהם ביוטיוב ובנוגע Make Yourself, גם תתארו כי לא יודעת שקוראים לזה ככה. כן, אנחנו מכירים אותה אישית. אז כן, זה אם אתם רוצים פסלים חמודים ובובות מגרביים. כן, אני בטח. אז עכשיו יש לנו בספונסר שלנו. כן, יש, לא, באמת יש לנו ספונסר. לי אין, אבל יכולה לתת לי ואיתה, דלי, כי מכירה אותי. כן, למה תכף זה לא טיקטוק, מותר להגיד מרגיל. אז קיצר, היא בכיתה שלה, והיא מכירה אותי ואותה, כמובן, ואפילו אמרתי אותה שהשתתף בקליפ שלה, נכון? כן, השתתף בקליפ שלה, אם תמצאו סכלולוסים בצדדים של ילדה בלונדינית. ועוד מישהי, אבל לא ממך שמעתי את זה, פשוט ידעתי שהכיתה שלה עשתה את זה, שמעתי את זה זאת שעשו לה ניתוח ברגל. אז קיצר, אם אתם רוצים את זה, תפנו על הספקית שלי. כן, אני אשים בופ, ברגע שאני אמרתי את זה. כן, באמת יש לה את המצפה של הליפור. פשוט תפנו עליהם, אולי תסתכל בתגובות ותראה, קיצר, Make Yourself. כן, אם תפגשו אותנו במקרה ביחד עם אולי ליפור, לא במקרה אחד עם השנייה, במקרה כאילו תפגשו גם אותנו וגם אותה, איכשהו, אז היא תכיר אותנו. תראו לתמונה שלה, והיא תכיר אותנו. אשכרה. אנחנו חברות מאוד טובות, אני ואלה היא הספקית שלי. ואני ואלה מכירות. כי אנחנו באותו שכבה. מצידי אתה כבר לא, תכלס. אבל היא עדיין בכיתה שלה, אני עברתי בית ספר. לא באותו בית ספר. אוקיי, יש לי רעיון מטורף. יש לנו את המשרד של הסוסים, אז למעלה נהפוך את זה למרפסת, בשביל שנוכל להסתכל על הסוסים דרך המשרד. כן, אבל נשאיר את הבניין עצמו אותו דבר, ואת הבפנים לשפץ זה משהו יפה. התכוונתי גם טיפה. לא. לא, כל מה שאני עושה זה נותן לו טיפה צורה. יש לו צורה מושלמת. הצורה שלו היא נראית כמו בית שהכנתי בסוף בית. לא אכפת לי מזה. הוא יישאר באותה צורה, אני בניתי אותו. אני מצטער להגיע לך לבקור. הלכתי לשפץ את הבית שלך. אבל זה המשרד שלנו. אני גרתי פה פציישו, אני ספקית גם, אני ספקית של מיינקראפט. נו, כל מה שעשיתי זה נתתי לו טיפה צורה. אוקיי, מה זה הצורה? לא! לא, למה? אבל הוא פשוט נראה כזה... לא יודעת. אני יותר בהלם מזה ששמת חלונות כאלה. לא כמו שאני שונאת. ידעתי שאת הולכת להגיד לא, אז אולי היה איזה סיכום. אני יכולה לתת לו טיפה צורה בחצר שלו לפחות. אוקיי. תודה. לא עם מים? לא, מים יישארו, אבל הגשר לא בצבעים. לא. אוקיי. אני פשוט אהפוך אותו למשהו יותר בצבעים. אוקיי. של הבית, כמו לבן. לא. זה לא מוזר. או עץ לבן. עץ לבן יותר. וגם אני אעשה עוד משהו בשביל הצבע של הבית. אוקיי, מה? אני אהפוך לא לסגנון עץ לבן, זה לא מוזר סתם משתלט, זה הבקן משתלט. אני מתאבק לזה מוזר, כן, משתלט. אוקיי. לא טוב, לא מיושם. אני יודעת, הבנתי. אתה צריך לרדת עליי. אני לא יורדת, רק אני יורדת על הביתה, זה לא יוצא. לא, זה יפה. קצת שינוי, קצת גיוון. אבל הגיוון הזה הוא לא... אני לא יכולה עם משתלבים, אוקיי? זה מאוד מפריע בעין. במיוחד שעצרנו בעיר וכן. זה משלב יותר פחות מבקצים. אוקיי. אני יודעת שהשולחן נראה לה קצת מוזר, אבל תאמיני לי, ראיתי בית שבנו אותו ככה וזה הרבה יותר יפה. אז אם זה לא בדיוק יפה, אוי תראו את זה. לא, את לא משנה את השולחן כי הוא יפה, כי זה יותר נוח ממה שאת חושבת. אוקיי? אבל לא נראה טיפה נורמלית. זה נראה קצת מוזר בהתחלה, אבל זה עובד מצוין. אבל הבית הזה הוא בשביל היופי. לא. לא בשביל היופי. כן. אם מישהו רוצה להזכיר לאן הוא בא. לחווה. לא. הוא בא לפה, ויהיה לנו גם עובדים. שיהיו פה כמה דקות, כי פה, לפי מיינקראפט, אין לי מושג כמה זמן, 30 דקות, נכון? כמה זמן זה יום במיינקראפט? לא 30 דקות זה אני אולי 5 דקות, 2 דקות. לא, אני זוכרת וואי, אני יכולה להגיד את זה, אבל לא יודעת אם אני יכולה, כי יש לו שם של משהו שאת מכירה בטוח, אבל אני לא יודעת, רגע, אני רוצה את הסרטון שלי ואומרת, תגידי לך. אוקיי, אז, רגע, וואי, זה משהו, למה אני כאן? רגע, השתגרתי בטעות השתגרתי לתוך
מימן. אני הולכת להסתכל בסרטון שחכתי לראות אם הוא עושה לנו ספונסר. אבל אם הוא יפרסם את הסרטון שלנו, אנחנו יכולים לפה. כן. אני לא זוכרת איך חוזרים נכון, נזכרתי. אוקיי, רציתי להגיד משהו ושכחתי. אני כן. חושבת שזה עובד כמו שרציתי. כן, זה עובד. את לא עובדת את זה. רק את זה לא. אני יכולה לעשות כיסאות. אוקיי. כיסאות גבוהים כאלה, כולים. כן. שתקן לך. למה שתקה? לא יודעת. חסר לכם עשית משהו. אני באה להסתכל. לא, אל תעשי נמוך, תעשי גבוה יותר. כן, אבל גם פה תעשי גבוה. גם פה יותר יפה נמוך, תכלס. נכון, אני שמתי נמוך, שכחתי. גם אי אפשר כל כך פה כיסאות גבוהים, יאללה. לא, אני יכול כדי שתהיה הרבה גם. איך את יושבת? אני לא יושבת לך. נו, גם שאני אף זה לא תהיה לי. נו, יותר ככה זה שתהיה. גם ככה זה לא עובד. זה עובד. אם אתה יכול שלי. עובד, אבל אי אפשר לבוא לאמצע. נו, אם את תתיישב פה שם. הנה, רואה, זהו, מכיר אותי. יש לי רעיון אחר. מה, אני יכולה לך. אני לא. אז יש לי רעיון, אני רגע מביאה את החומר. אני בינתיים אעשה איזה שטיח טוב. בדיוק. כן. בדיוק זה מילה שמותר לי להגיד. יש לי כאלה. אוקיי. אני חושבת שכבר המתנו מספיק וכדאי לגמור את הסרטון, או שזה כבר יהפוך ללייב. אוקיי.